היי חברים, אתם רואים, אמרתי, לא קרה כלום, סך הכל שעה, שעה וקצת, קיבלתם עוד סרטון של כמעט 10 דקות, אני אעשה את זה קצת יותר, אני אעשה את זה בערך רבע שעה, ובואו נמשיך מאיפה שהפסקתי בעצם. אז הקטע של הנשקים, אתם הבנתם. בואו נצא מזה. כמובן, אקדחים גם כן. אם אני נגיד לוקח את האקדח הזה, שנייה, את האקדח הזה, או משתיק, או M9 רגיל, דרך אגב, ה-M9, יש לי את זה בטקטיק בול. יש לי את האקדח הזה, אחד לאחד, ה-M9, יש לי אחד כזה בבית, במציאות, נשק מדהים, אני מאוד אוהב אותו, בגלל זה אני גם משחק איתו כל הזמן. גלוק 17, גלוק עם משתיק, MP443, זה סוג של, גם, נשק נחמד. כל הנשקים שאתם יודעים, רואים פה בעצם קיימים, זה לא נשקים דמיוניים, משתיק, G18 עם משתיק, מגנום 44, מגנום 44 עם סקופ, ו-93R שזה בעצם אוטומט, זה כמו הסיזט בקול אוף דיוטי 4. זהו, בגדול. בוא נצא מזה, כמובן שאני יכול לשנות פלאק, פיצוצים יותר גבוהים, כל מיני דברים, כל מיני שיגונות, אני מקבל במקום רימון, אני מקבל שני רימונים, אמו, מחסניות, כל מיני שדרוגים כאלה נחמדים. בוא נעשה את זה על ספרינט, נצא מזה. זהו, בגדול אפשר עוד להמשיך ולפתוח עוד גאדג'טים, זה לא נגמר. כאן יש לי, אמרתי, עזרה מדיק, ופה יש לי מטול רימונים. כאן, אני ממשיך לפתוח, במקום הכפות החייאה, אני יכול עוד להמשיך ולשרק ונפתחו לי עוד גאדג'טים. אין לזה סוף, זה כל הזמן מתחדש. כל הזמן, כל הזמן מתחדש, כי כל שתשחק יותר ותהרוג יותר ותשתמש בנשק הזה יותר, ככה אתה תקבל. אתה לא מקבל רק כוונות, אתה מקבל כבר דברים מעבר לזה שמשפרים לך כבר את המשחק. בוא נצא מזה. זה היה סולט, עכשיו אנג'יניר. אנג'יניר בעיקרון זה אחד, זה חבלה. אני גם יכול לתקן דברים, גם יכול לפוצץ דברים. בואו אני אראה לכם מה יש לי פה באנג'יניר, מה הצלחתי לפתוח עד עכשיו. M16 קצר, שכמובן עם הולוגרפיק, זה כמו הרד דוט, רק כוונת קצת יותר ברורה מהרד דוט. גריפ, פתחתי לו גם דורגלים, אם אני רוצה, למשל לשכב. אני אראה לכם את זה באונליין, וכמובן ה-AV ברל, שזה אמרתי שזה נשק יותר מדויק, קנה יותר מדויק, אין לו רטע כמעט, הוא גם יורה למרחק יותר, יותר חזק, יותר גבוה, יש לו כוח עצירה יותר חזק גם. זהו, פה האקדח. עכשיו פה האנג'יניר, הגאדג'ט שלהם בעצם זה, או לא, זה להוריד או טנקים או כלי טייס. עכשיו שום דבר לא מובן מאליו, שום דבר אתם לא מקבלים, ואתם פשוט מתחילים לסרג עם זה, אתם צריכים להגיע לזה. זה נפתח לך, זה נפתח לכל שחקן ושחקן, בהמשך לנקודות. ככל שתשחק יותר, ככה יפתחו לך דברים יותר. אני שיחקתי בהתחלה ערום לגמרי, רק עם M16 קצר, ה-M4, בלי כוונות, בלי משתיקים, בלי דורגלים, בלי כלום. הכל נפתח. אקדח בקושי היה לי. עכשיו, זה טיל, טיל נגד טנקים, זה כמו RPG כביכול. דומה ל-RPG, אין פה נעילה, אין כאן נעילה, אבל יש כאן, יש לי עוד טיל אחד, אני אראה לכם אותו. בגדול, זה הטיל נגד טנקים, יש לי כאן מוקשים נגד טנקים ורימונים. עכשיו עוד פעם, כאן זה גאדג'ט שאני יכול, בעצם יש משחק שאתה אמור לנטרל, כמו Search and Destroyed, אתה אמור לנטרל מטרה מסוימת, במקום שאתה תיגש פיזית ו... כמובן תיהרג מאיזה רימון או איזה חייל שיחכה לך, יתקמפר לך שם, אתה יכול לשלוח את הרובוט הקטן הזה. אני גם אקליט את זה באונליין, אני גם אראה לכם על מה אני מדבר. הרובוט הקטן הזה בעצם נשלט כמו על המכונית של ה-Call of Duty Black Ops, רק ברובוט. אני פשוט מגיע לעמדה בלי שאף אחד רואה, כי הוא מאוד קטן, הוא לא בולט בכלל, אי אפשר לראות אותו. פשוט נוסע רובוט, חבלן, משטרה, לכל דבר, מדהים, פשוט מדהים. מגיע עם הזרוע, נותן איזשהו ריתוך ואז מנטרל את הפצצה,
וזהו, אתה מבחינתו, הוא מבחינתך כבר לא קיים, אתה יכול לסגור את השלט ולהמשיך לשחק, ניצחת את המשחק. זה התפקיד של הרובוט. כמובן, כלי לתיקון כלי רכב וכלי טייס, ריפר, וכמו שאמרתי, מוקשים נגד רימונים. כאן זה אותו דבר בדיוק כמו הקודם, רק שפה אני משחק עם יותר חבילה של רימונים. ספורט. ספורט זה כבר המקלעים הכבדים יותר. זה הנשק שאני משחק איתו אחר ב-249. שיש לי בעצם עליו, מונח לי. רד ויז'ן, שזה בעצם עוד פעם, ראיית, כביכול, ראיית חום, ראיית לילה. כל דבר עם חום מסוים, אם זה רכב או שחקן, אני קולט אותו בצבע מאוד חזק, בצבע מאוד צהוב, אי אפשר לפספס אותם, אם הם שוכבים אפילו בתוך שיח, אין מצב לפספס, פשוט יורה ומחסל. כמובן, כוונות, עוד פעם, מלא כוונות, פותחים כוונות, כמה שאתה רק רוצה, אתם פשוט צריכים לשחק ולהתקדם. כמו שאמרתי מקודם, דורגלים כמובן, M249 זה סוג של מקלע, פותח דורגלים, יורה כמו משוגע, במיוחד במעברים צרים, ויש פה מפות עם מעברים צרים, הקבוצה היריבה פשוט מתחילה לרוץ קדימה, ואתה מרוקן מחסנית של נדמה לי 200 כדור, יש בשרשיר במשחק, בטוף, ומכסח אותם, פשוט מכסח, הנקודות רצות לך מול העיניים, אתה בשוק טוטלי. וזה, זה רשף, מורכב לך לקנה, אין מצב שירו את הלהבה. בולם, פשוט אין אש. ירי ללא אש. אין לנו עוד פעם זמן, האלה יוטיוב, האלה עושים בלגן. לא נותנים לי להקליט חצי שעה כמו כולם, נותנים לי רבע שעה. לא יודע מה הסיפור שלהם. בואו נמשיך. זהו, זה 249, זה הסיפורט. כמובן יש לי פה עוד כלים, PKP, כמו שאתם רואים, כאן. חוץ, פה למשל, הכל נעול, כי אני עוד לא הצלחתי לפתוח כלום, כי אני לא משחק בנשק כזה. אז כרגע מה שפתוח לי זה הדורגלים רק. והנה, עכשיו גיליתי כוונות. כנראה שהכוונות, אז זהו, אני גיליתי משהו, בזכותכם אולי. לא, זה עדיין סגור. אם תשימו לב, יש מנעול. אתם רואים, יש מנעול. אז כרגע הכל סגור. הנה, אפילו הפורגריפ סגור לי. כי אני לא נוגע בכלל בנשק הזה, יש לו רטה מאוד חזקה, הוא לא נוח לירי, אני יריתי בו פעמיים שלוש, לא התלהבתי ממנו במיוחד, אז יש את M240 שהוא סגור לי, וכמובן הפיג, החזיר, זה ככה כוחות המרינס קוראים לו, חזיר, למה הוא באמת, אני זוכר אותו מהבית קומפני 2, זה נשק הכי מטורף שיכול להיות, אני הפלתי איתו מסוקים בבית קומפני 2, מסוקים, פשוט נפלו על הרצפה, יש לי עוד זמן, יש לי לעשות עוד 80,000 נקודות, זה עוד המון, זה עוד, זה יכול למשוך גם שבוע של משחק, זה עוד הרבה זמן. בגדול הוא סגור לי וה-M240 סגור, אני כרגע משחק עם ה-M249 ואני ממש מבסוט ממנו. גם פה, אקדח, אמו, יש פה גאדג'טים, אני צריך עוד להמשיך לפתוח אותו, וגולת הכותרת מבחינתי, שזה המרגמה. המרגמה M224 מורטר, שזה בעצם אומר, חברים, תקשיבו לי, בתור משחק ששיחקתי עם ארבעה שחקנים, בטח שאני מאמין שהם גם רואים ורואים עכשיו את הסרטון הזה, שניים מהם יצאו לכיוון היעד, דיברתי עם גלוק באוזנייה, או עם שחקן אחד אחר, והוא פשוט אמר לי איפה להוריד, איפה להוריד את המרגמה. זה שיתוף פעולה, זה מה שמוכיח תמיד, כמו שאומרים, הבטלפילד זה קורפ אחד גדול, זה שיתוף פעולה. אין מצב לזרוק מרגמות סתם, זאת אומרת, אין מלאי, זאת אומרת, אתה יכול כל המשחק להעיף מרגמות, לצבור נקודות. אבל ברגע שהוא אומר לך, הוא מסמן לך במטרה, הוא מסמן כל חייל שמכניס חייל אחר דרך כוונות ולוחץ סלקט, אני מדבר על ה-PS3, לוחץ סלקט, אז הוא מופיע לי על המפה, יש לי מפה, כשאני פותח את המרגמה, יש לי מפה שהוא מופיעים לי נקודות כתומות בתור אויב, אני פשוט שם את הצלב ויורה. כמובן שגם זה יהיה באונליין, אני גם אראה לכם את זה, אבל שוב פעם נגמר לנו הזמן. יש לי עוד 2, 1,
תקשיבו, אני מסיים עכשיו, תחכו לעוד סרטון, אני ממשיך. אני הבטחתי לכם 5, 6, 7 סרטונים, אתם ניתן לכם לטעום מהכל. מי שחושש מהמשחק ולא יודע איך הוא, שימשיך ויצפה, ידרג, אני אשמח מאוד לקבל תגובות, בסדר? לא לברוח, הסרטון הבא בדרך.